נופים באיטליה סביב הטליה, נחש בחור חדש, תתחדשי הוא דומה לי, נראה כמו, לא סתם, היה נדמה לי, תתחדשי הוא קצת חיוור, לא? אבל מתאים לך לבגד. עובד בהייטק. תמיד היה לה טעם יקר. יש לי עוד עותק, תמונה שלה ושלי במדבר. רוצה למזכרת? ממהרת. כן, בטח, אני מבין, מתוקה. ככה זה בחברת הפקה, בפעם אחרת, אין בטח. ספרי לי מה את עוברת איתו. סרטים! סרטים את מפיקה, באורך מלא. סקורסזה נהיית. כמה עולה, תגידי? כמה עולה? לגנוז את הסרט שלנו. כמה זה יוצא ב... שוט הפאקה. חבר שלך על הבמה מנסה לדבר. פגט צרפתי. אתה עושה לי כאב ראש. כמה זה יוצא בדינרים ירדנים. תלכי לטיפול. תלכי